אימנו. היא כבר לא, היא מתה כבר. גליה, תעיפי אותה לפה. תבריחי אותה, גליה. רגע, רוצה לסדר מת. למה לסדר מת? אז אין מה לעשות, עכשיו הם מת. גורים, בגלל זה אין להם אלוהים. אין מה לעשות. הוא לא מפחד מאיתנו בכלל. הוא גור, בגלל זה הוא ככה, אין אלוהים. עכשיו, רגע, עכשיו... ולגדולים יש? הגדולים, ראית, הגדולים לא עשו כלום. תראי, זהו, מת. רצח בשידור חי. היי, זה חולה, דשה, משהו. זה דשה? זה לא דשה. זה דשה. בוא ניתן לו מכות. זהו, הרג אותו. למה מכות? זה... תארי הקטן. למה מכות? הוא הוציא לו פה את הווריד הראשי. תשהו, חי ידיים. זה אין מה לעשות, עכשיו ציפור זה מת, לא. לא יכול להיות חיה. חי ידיים, אני לא מאמין. כן. לא, היא הייתה מתה בכל מקרה. אפשר לסדר בלגן כולם. רגע. יואי, כל אדם, החברים שלי מהעבודה רואים את זה על היוסטו. נצלם אתכם, מצלמים. הנה עוד אחד מצטרף לחגיגה. הוא מפחד, תראי, ראית? יו. בוא תן לו מלהעיף אותו אז לא תחיה. נראה לך. הראש שלה כבר כולו שבור, זהו. יאללה, בוא ננסה, נראה אם היא חיה. לא רואים. היא כבר לא עפה, זה הקטע, זה הבעיה, זה הסרט. אבל איך היא נפלה? שהוא לפני זה תפס אותה? לא, יש לה משהו על הראש, איזה גידולים, אני יודע מה זה. אז בגלל זה הוא הצליח לתפוס אותה. התעוררתי את הכתום הזה? זה עכשיו, זה לא חי, זה ככה. זה סתם פרפר, מסכימה. יאללה, שיגמור אותה כבר, חרם. עכשיו יהיה פה עוד פגר. חיוב כפול. צריך וידאו, אינטרנט, לסדר אינטרנט. ילדים... זרוק אותה לפח, עזוב. תן לו לגמור אותה. הוא לא רוצה לאכול אותה, רק להרוג אותה? שיהרוג אותה. לא, אוכלת. תראה, אחרי שלא מפחד. הם שניהם באותו גיל. הם אחים תאומים. הוא משחק. למה את פחד? אני יודע למה. אחד מנוול, אחד לא. הוא משחק איתה. הוא סוף. לסדר מתי נחש. מתי נחש לסדר אותו דבר. ריז'יק לסדר נחש. הגדול? לא. ליבסקי לסדר תמונה נחש. ג'ינג'י נחש ביחד. אומרת, תסתכלי. זה כל הזמן אוכלת. כולה 3 דקות. לא, שיגמור אותו כבר. זהבה עכשיו בוכה. בוא'נה, יש פה מלא... זהבה, למה? מלא יתושים, מה נסתם? מה? כן. מה פתאום? לא עזוב. את מפריעה באמצע הסרט. כלב אוכלת זה חתולים. חתולים אוכלת עכברים. חתולים אוכלת ציפורים. הוא מוצץ ממנו את הדם.